חברת הכנסת גברת גילה גמליאל, השרה לשוויון חברתי, חברת הכנסת עאידה תומא סלימאן, יושבת ראש הוועדה לקידום מעמד האישה, גברת אושרה פרידמן, סגנית מנהלת הרשות לקידום מעמד האישה, גברת אסתר מור, נשיאת ויצו העולמית, מיסיס גייל פרל, קו-פרזידנט ויצו USA, חברות הנהלת ויצו העולמית וויצו ישראל, גברת אתי בורקין, יושבת ראש האגף למעמד האישה, גברת רבקה נוימן, מנהלת האגף, צוותי המקלטים לנשים מוכות והמרכזים לטיפול ולמניעת אלימות, משפחות שכולות, אנשי מקצוע, מתנדבות, קהל נכבד, בוקר טוב. היום ה-25 בנובמבר, היום 25 בנובמבר מציינים ברחבי העולם את היום הבינלאומי למאבק באלימות נגד נשים. האלימות במשפחה היא תופעה חברתית קשה וחמורה שפוגעת בכל השכבות החברתיות ללא הבדלי מעמד, השכלה או מצב חברתי. זוהי סוגיה שחוצה חברה ונוגעת לכולנו, אך ברמה הפרגמטית לא מטופלת דייה. שנת 2018 הייתה שנה רצחנית במיוחד. 21 נשים נרצחו מתחילת השנה ועד היום. הגובה. המאבק באלימות במשפחה נמצא בליבת העשייה של ויצו מזה שנים רבות. אנחנו פועלות לאורך כל הרצף, החל מהעלאת והרחבת המודעות הציבורית לתופעת האלימות ולדרכי מניעתה, דרך קידום חקיקה, פיתוח שירותים ומסגרות לטיפול בקורבנות, ולצד זה פיתוח תוכניות מניעה. סקר מדד האלימות, אותו מפרסמת ויצו מדי שנה, מצביע על ממדיה הנרחבים של האלימות לצד ירידה בהיקף הטיפול, במיוחד בגברים. הדבר מעיד על קיפאון מתמשך של כלל המערכות במדינה במניעה ובצמצום התופעה. עיקר הטיפול הקיים עד היום מתמקד בתוצאות האלימות, בקורבנות, בנשים ובילדים. אך על מנת להשלים את המשוואה הזו, אנחנו צריכים לטפל גם בגברים. יש להשקיע מאמצים במניעה. לפני כארבע שנים השיקה ויצו ישראל תוכנית מניעה המוכוונת לקהלי יעד שונים אליהם חשוב להגיע בטרם התחוללה האלימות. אלו הם גברים, אלו הם בני נוער, צעירים, ואלו הם גם הילדים החיים בצל האלימות. קהל היעד המרכזי הראשון הם מחוללי האלימות, הגברים. השתתפותם של גברים בתהליך המניעה והטיפול היה ועדיין נשאר נמוך. הגברים מהווים רק 25% מכלל המטופלים. בשיתוף אוניברסיטת בר אילן ומשרד הרווחה, ערכנו מחקר מקיף ראשון מסוגו בישראל בקרב גברים, שמטרתו לדייק את הגיוס של גברים לטיפול, לברר מה מניע אותם להגיע לטיפול, ועל ידי כך לנהל תהליך טיפולי נכון המכוון לצרכיהם. מתוצאות המחקר, אותו נחשוף היום, אנו למדים שהגברים הם יעד מרכזי בפתרון תופעת האלימות במשפחה, ולכן יש להשקיע בגיוס הגברים לטיפול ולבצע את ההתאמות הנכונות במערך הטיפולי. פנייה נכונה ומותאמת לגברים יכולה לחולל שינוי מהותי בהתמודדות עם האלימות במשפחה. קהל נכבד, כבר נאמר בסרטון, אדם לא נולד אלים, הוא נעשה אלים, ואם יקבל את הסיוע והטיפול הנכון, נוכל למנוע את הרצח הבא. למען הגברים, ויצו מפעילה קו ייעוץ ותמיכה יחיד מסוגו בארץ, וקוראת להם לפנות לייעוץ וסיוע למענם ולמען בני משפחתם. לקראת ה-25 בנובמבר השנה, יצאנו בקמפיין תחת הכותרת נקודות יציאה בשיתוף ליאור אשכנזי וקבוצת הפייסבוק אבא פגום וצודקת. לא כל הגברים הם חלק מהבעיה, אבל כל הגברים יכולים להיות חלק מהפתרון. ועל כן בקמפיין אנו קוראות לגברים, כמו גם לכל האוכלוסייה, להתגייס למאבק נגד האלימות ולראות עצמם כחלק מציבור השואף לשינוי. בימים אלה ויצו מקדמת בשיתוף יושבת ראש הוועדה לקידום מעמד האישה, חברת הכנסת עאידה תומא סלימאן, תיקון להצעת חוק
לפי האדם הנידון לצו הרחקה בשל עבירת אלימות במשפחה יחויב לפנות לטיפול. על פי החוק היום ניתן להפנותו, אך זה לא חובה. מאחר וגברים אינם נוטים לפנות לטיפול מיוזמתם ואף נרתעים מפנייה לטיפול, יש בכוחה של ההצעה לשנות את המציאות היומיומית של אלפי גברים, נשים וילדים הכלואים במעגל האלימות. קהל נכבד, מדינת ישראל נכשלת במיגור האלימות נגד נשים. לפני למעלה משנתיים, בלחץ של ויצו וארגונים חברתיים אחרים, הוקמה ועדה בין משרדית אשר הציגה בפני הממשלה תוכנית לאומית למאבק באלימות כלפי נשים. התוכנית אושרה לפני שנה וחצי על ידי הממשלה, אך טרם תוקצבה, ונשאלת השאלה, איפה הכסף? על כן, הועלתה הצעת חוק להקמת ועדת חקירה פרלמנטרית בנושא, אך ביום רביעי שעבר נדהמנו לשמוע שההצעה הופלה על ידי הקואליציה ובה 10 נשים, חברות כנסת, שרות. והדעת אינה מבינה. דמן של נשים הוא לא הפקר. דמן של נשים היא לא סוגיה פוליטית. תופעת רצח נשים היא תופעה חוצה חברה. בנושא הזה אין קואליציה ואין אופוזיציה. חוברה על חוברות וחברי הכנסת לשלב ידיים. מעל במה זו אני יוצאת בקריאה לממשלת ישראל לאלתר את התוכנית שאושרה תוך הקצאת המשאבים הנדרשים ולשנות את מערך הטיפול באלימות במשפחה תוך יישום מסקנות המחקר האחרון ובכך לחולל מהפכה בהתמודדות עם תופעה חברתית קשה זו ולהציל חיי אדם. אני מזמינה כל אחת ואחד מכם להצטרף אלינו למסע החשוב הזה למען בניית חברה ישראלית טובה ובטוחה עבור כל תושביה. אני מבקשת להודות לכל השותפים שלנו לעשייה בארץ ובעולם. תודה לגיי פרל, נשיאת ויצו ניו יורק ונשיאה משותפת של ויצו ארצות הברית, על התמיכה בפיתוח נושא המאבק באלימות במשפחה, ואני מיד ארחיב. תודה לגברת יעל לבנטל לברן שנמצאת איתנו, מנהלת אחריות תאגידית בקבוצת אלון על תרומתם למחקר. תודה למשרד הרווחה, לעיריית ירושלים ולעיריית רמת גן על שיתוף הפעולה. תודה לצוותים המקצועיים במסגרות הטיפוליות, במקלטים לנשים מוכות ובמרכזים לטיפול ולמניעת אלימות במשפחה. תודה לסניפי ויצו ישראל. ותודה ענקית לאגף למעמד האישה בויצו ישראל, יושבת ראש האגף אתי בורקין, ולמנהלת האגף רבקה נוימן, ולכל הצוות על עשייה מסורה ונחושה לאורך כל השנה ועל הפקת הכנס היום. ולפני שאני מסיימת, אני מבקשת להזמין לבמה את גברת גייל פרל וגם את אתי בורקין ורבקה נוימן. גייל, פליז קאם טו דה סטייג'. ועד שגייל תגיע, אני רוצה לספר לכם שגייל היא מתנדבת ותיקה ומסורה בויצו שנים רבות. ויצו ניו יורק תומכת כל השנים במעונות היום וכפרי הנוער של ויצו בישראל. אך לפני מספר שנים, עם בחירתה של גייל לנשיאה ותחת הנהגתה, נרתמה ויצו ניו יורק לתמיכה משמעותית לפיתוח טיפול למניעת האלימות במשפחה ותרמה מיליוני דולרים למאבק באלימות נגד נשים ובכך הפכה לשותפה אסטרטגית המאפשרת את החדשנות ופריצת הדרך בתחום. Dear Gay, we want to thank you for your outstanding leadership in leading the strategic partnership for the fight against domestic violence. On behalf of Vitzo Israel and behalf thousands of people who live under a cycle of violence and cannot be here today, I want to thank you for a huge contribution and amazing partnership that enables innovation and breakthrough in the fight against domestic violence. From the bottom of my heart, I want to say one word that expresses everything. Thank you. Thank you. And thank to all Vitzo חברות in New York. Really, thank you. רבקה?
גייל רוצה לומר מילה, ואני רוצה להודות לכולכם ומאחלת לנו בוקר פורה. תודה.